למען כל אחד את הנשמה את נותנת. תמיד מחייכת גם כשעצוב, ויודעת להסתכל על מה שבאמת חשוב. אני מאחלת לך מכל הלב שיתגשמו כל משאלות ליבך, שאושר ובריאות יקיפו אותך בחום, ושתדעי רק ימים מאושרים, ושתדעי לך שיש לי את הזכות להיות חברתך. אוהבת, אוהבת, דלילה. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay with me. 'Cause I need you, I'll treat you right. Come with me, baby, be mine tonight. אני מאז שמחה להיות חברה שלך. פשוט זכיתי להיות חברתך. אותך אני מכירה שנים, אבל כל יום נוסף איתך, פשוט חוויה. כיף לשבת איתך, לשמוע סיפורים, מצחיקים. חבל שלא תמיד יש לך זמן. מלכה, בחורה מוכשרת, שמצליחה בכל דבר שאת נוגעת. אישה עסוקה, אבל לכולם מתייחסת, לכולם עוזרת. 24 שעות לא מספיק לך.
מלכה, מאיפה הסבלנות? כמה? אני רוצה להגיד לך, מלכה, שתמשיך להיות בחורה שמחה, מעניינת, וקדימה, תתחילי ליהנות מהחיים, לנסוע, לטייל, ליהנות, כי מגיע לך. בת 60 כבר, לא? מה לעשות? אני רוצה לאחל לך את הכי טוב בעולם שלך באהבה, אביגיל. בתוך קופסה עבודה והכל נראה מוזר בארץ לא נודע הגלגל שוב מסתובב מעל מסך עשן והאור המהבהב זוהר עליי עכשיו לפעמים חלומות מתגשמים לפעמים כשהלב עוד תמים לפעמים